שוב פעם נמשיך עם האחוזים הקטסטרופליים שלו לשלוש, פחות מ-7% מאז שהליגה התחדשה. דני אבדיה כבר קולה, שי אוזמן איתכם, אני גיל ברק על הקווים, יותר מאוחר נדבר גם עם מרב סביר וניר קפלן, והנה עוד איבוד כדור נוסף, עוד אחד אדום, וכאן יערו, נקרא בהמשך. שש דקות של התמודדות, אנחנו עם 12-9 צהוב, 14-9 צהוב, אבדיה הגיע. מקבל חזרה מג'יי כהן, מריג את השלשה, דני אבדיה, מדויק! אז דני אבדיה פה, קודם כל אנחנו נראה את המהלך האחרון ואת השלשה הזאת כמובן. אז זה חוזר את הפועל מפסק הזמן, עם זנה בצבע, שניים כבר מתגודדים סביבו, דייביס! עבירה, חסימה נהדר של אבדיה, שם שולחת את דורסי לאחד על שניים, מחליף ידיים, שם את הסלות! 15 מתוך 19 נקודות במכבי. כבר בדו ספרתי. מכבי תל אביב מגיעה לפה בלי שחקן ההגנה הכי טוב שלה. כלומר, בטח מהגרדי, נכון? יובל זוסמן, אבל... שניים עליו, מי פנוי? אף אחד, אבדיה חוטף, הוא ירוץ כל הדרך, אלא בום! זה דני אבדיה. אולי, מנסה לקבל פה את דורסי, אבל ג'יי כהן ערני, ודני אבדיה עם הידיים ארוכות. איזה ידיים? משוטים, שם המצביע. עכשיו רק שמונה. עכשיו רק שש. אבדיה הולך שמאלה, משאיר את זה לאנטר נהדר, ואנטר מסיים. אבדיה, איזה יופי הוא מגיע עם קצת יורוסטפ. אבדיה רוצה לבד, יודע למה. אפילו עם אותה תספורת ואותה תסרוקת, קל ללכת לאט לאט, ללכת על הרגל ההפוכה בסוף, זריקה כזאת משני מטרים. לגמרי. רמת ביצוע, רמת קושי גבוהה, רמת ביצוע נהדרת. שטוח מדי, בצד השני, שלושה מול שניים. אבדיה מהפינה מרים, דני! את השלושה, קרם אשור! ואז מכבי תל אביב מענישה עם שני השחקנים שלה, שני האנשים שלה שמתעלים היום. טיילר דורסי אסיסט חמישי. ג'יי כהן נתקע עכשיו, אבל זה מגיע לאבדיה יחד עם שטודמאייר. שם את המסמר האחרון.